נושאים טובים, אנחנו כאן ברשת מורשת, במוצאי שבת כאמור יודלקו מדורות ל"ג בעומר, ולצד השמחה צריך לשנן את אמצעי הזהירות. מה לעשות במקרה והזהירות לא הייתה מספקת? אנחנו אומרים שלום לפרמדיק טל הורוביץ ממגן דוד אדום לכיש. שלום לך. ערב טוב, שלום. ערב טוב. דיברנו קודם עם מפקד תחנת, מפקד הכבאים בבני ברק, והוא סיפר על כמה דברים שצריך לשים לב כשמדליקים את המדורות. בוא נשאל אותך מצדכם, מצד מגן דוד אדום, מה צריך לשים לב כשבאים להדליק את המדורות? אז באמת, כשמדברים על ל"ג בעומר ומדורות, לצד השמחה הגדולה שיש, וזה חג שילדים מאוד מאוד אוהבים, וזה נורא כיף, אש ומדורות, אז זה שמחה שיש בצדה סכנה רבה. והדרך הכי טובה להתמודד קודם כל עם מדורות, וכל העניין של חס וחלילה פציעה, היא קודם כל במניעה. באמת מניעה, כמה כללים שיכולים באמת למנוע את כל התאונות המאוד מצערות שקורות לפעמים. אם זה להקים את המדורה באזור באמת מרוחק מבתים, מעצים, כמה שאפשר. כמה שאפשר, כן, או מתחת לכבלי חשמל, זה צריך להימנע מזה. בנוסף צריך גם לתחום את המדורה באבנים, שהיא לא תתפשט לכיוונים לא רצויים. אסור להשליך למדורה כל מיני חומרים רעילים כמו צמיגים או חלקי פלסטיק שהשריפה שלהם משחררת להעביר חומרים מאוד רעילים שיכולים לפגוע במי שנושם את העדים האלה. צריך באמת להזדהר מהדברים האלה, והכי חשוב להצטייד בהרבה מים ליד. בעצם ההמלצה היא להדליק רק עץ. כן, עץ בלבד. עץ בלבד, שום דבר על יד זה. זאת לא הפגנה ואנחנו לא מדליקים צמיגים. בדיוק, ובאמת הכי חשוב שיהיה מים זמינים ליד, גם חס וחלילה לכבות את המדורה וגם לשטוף עם קביעה אם התרחשה. וכדאי שיהיה תיק של עזרה ראשונה. תיק עזרה ראשונה של מד"א. יפה. עכשיו בוא נדבר קצת על קביעות, כבר הזכרת את זה. היא באמת... כן, איזה סוגי קביעות יש? אנחנו מחלקים לשני סוגים של קביעות בגדול. קביעות מקומיות, קביעות קלות, של אצבע או יד, קביעות שאפשר לטפל בהן במקום, או לקביעות באמת נרחבות, מסוכנות, שבאמת צריך לקרוא למד"א ולפנות את הנפגע לבית חולים. אז אם מדברים על קביעות קלות, קביעה מקומית, ילד שנחווה או משהו לא כל כך רציני, אז צריך לשטוף את הקביעה בהרבה מים, הרבה מים זורמים. אם רואים שלפוחיות על פני האור, אז אסור לפוצץ אותם, לא לנקז את השלפוחיות, אלא לחסות את התחבושת, תחבושת סטרילית. למה אגב אסור לפוצץ? למה אסור לפוצץ? סכנה של זיהום, פשוט זיהום. האור שלנו נחשף ואנחנו חשופים להרבה מאוד מזהמים שעלולים להיכנס לגוף. הבנתי. אז כדאי לשמור על שלמות האור ולא לפוצץ שלפוחיות. לא מומלץ למרוח כל מיני חומרים ביתיים, לבן, משחות שיניים, דברים שאנחנו רואים לפעמים שאנשים עורכים. אני יודע שזה עבד יופי, גם הלבן וגם המרגרינה עבדו יופי בתור ילד. אז היום קצת יודעים קצת יותר ולא כדאי לעשות את הדברים האלה. חוץ מהתועלת זה רק... אולי בגלל זה אנחנו התחסנו וגדלנו בריאים יותר. אולי באמת. בגלל שלא ידענו שאסור. הכי טוב זה תחבושת תקנית לקביעות, תחבושת שמיועדת למטרה הזאת. אפשר לקנות אותה בכל בית מרקחת. כן, בית מרקחת, תיקי עזרה ראשונה, הכל דבר שהוא יחסית זמין. במידה וקרתה איזושהי קביעה באמת יותר רצינית, קביעה של 20 או 30% משטח של הגוף, דבר שהוא יכול לסכן חיים, או לחילופין קביעות בפנים, פה, אף, דרכי נשימה עליונות, זה קביעות שמאוד מסוכנות. במקרה כזה כדאי שוב לשטוף את האזור בהרבה מים זורמים, אבל בנוסף מיד להתקשר למד"א, לחייג 101 מכל טלפון, לציין את המקום המדויק של המדורה, איך מגיעים למדורה. עכשיו, מדורות בדרך כלל עושים בכל מיני אזורים מבודדים, דיונות חול או אזורים מרוחקים. עד כמה שאפשר. כמה שאפשר. עכשיו, לאמבולנס יש בעיה מאוד רצינית למצוא את המקומות האלה, לכן כאשר מתקשרים למד"א כדאי לקבוע מקום חבירה על איזשהו ציר מרכזי. זאת אומרת, מקום חבירה, בוא נסביר את זה, מקום שאליו המד"א יכול להגיע בקלות ומישהו יחכה לו כדי לקחת אותו למקום. בדיוק, כי זה יקצר משמעותית את זמן ההגעה לפצוע. ברור. עכשיו, כשיש שריפה טיפה יותר גדולה, בן אדם נשרפו בגדיו, עולים באש, מה עושים? איך עוזרים לו עזרה ראשונה לפני שאתם מגיעים? עזרה ראשונה צריך לכבות את הבן אדם. קודם כל, אם בן אדם עומד, רצוי מהר מאוד שישכב, על מנת ששטח הפנים שנשרף, הלהבה בדרך כלל עולה למעלה. לכן ששוכבים, אז פחות גוף נחשף לאש.
ברור, וגם שברגע ששוכבים על האדמה, אז גם האזור הזה מיד בדיוק, עובר כיבוי מהיר יותר. נכון, אז באמת לשפוך עליו מים, לחסות אותו בחול, קודם כל לקבות את הכבייה, את האש. בנוסף גם כן לשטוף את המקום, אם יש בגדים או תכשיטים מיד להוריד, אבל להיזהר לא להוריד בגדים שנדבקו לאור, כדי לא למשוך את האור שדבוק לבגד. מה שאפשר להוריד, שטיפה, ובאמת לחכות, להתקשר למד"א ולחכות שיגיעו, זה העזרה הכי טובה. יש יריעות כאלה היום, אני ראיתי בכמה מקרים, יש יריעות מיוחדות שמשתמשים בהן במצב של שריפה, כדי לחסות את האדם. אחרי שהבן אדם חיבו אותו בעצם, חיבו את האש, אז יש סמיכות מיוחדות ששומרות על החום גוף שלו, שהן יותר סטריליות מאשר סתם סמיכה של מבית. כן, זה מנייר אלומיניום מסוג מסוים. בדיוק, זה נקרא סמיכת מילוט, היא משמשת לשמירה על חום גוף בעיקר. טוב, אתם מדריכים תלמידים של בתי ספר או קבוצות, מה לעשות, איך בעצם להדליק מדורה כדי שלא יקרה אסון, כדי שימנע, כמו שאמרת, מניעה. יש לכם את ההדרכה הזאת לפני? בוודאי, יש קורסים של מגן דוד אדום לכל מיני רמות, ממתנדבי נוער, קורסים של... אבל למשל עכשיו, לפני ל"ג בעומר, הייתה לכם איזושהי פעילות מיוחדת בעניין? יש קורסים כל הזמן, אין קורס מיוחד לקביעות. לא, לפני ל"ג בעומר, ברגע שהרבה חבר'ה צעירים, ילדים, קבוצות, הולכים לעשות מדורות, אתם באיזשהו מקום יותר מתופעלים כדי להדריך, להסביר מה מותר, מה אסור. מד"א מפרסם הנחיות, הן בעיתון או בכלי התקשורת, הנחיות כלליות בכלל לציבור. באמת, חלק מהדברים שכבר אמרתי כאן, איך להיזהר, מה לעשות במקרה של קביעה, זה דברים כלליים לכלל הציבור שמפורסמים בכלי התקשורת. ובכל מקרה, מי שרוצה לדעת עוד, 101. 101, והעזרה תגיע. העזרה תגיע, זה במקרה, וגם אם כדי לדעת לפני מה מותר ומה אסור, 101, זה המספר. בדיוק. פרמדיק טל הורוביץ, מגן דוד אדום לכיש, תודה רבה לך. תודה רבה וחג שמח. ונקווה שלא יזיקו אתכם בשום מקום בל"ג בעומר. הלוואי. כל טוב. להתראות.